שלום לדוקטור קובי חביב, הוא מנכ"ל המרכז הרפואי הרצוג. שלום סיוון. ורק נזכור, אני מבינה שמרבית החולים מחוסנים, גם החולים הקשים. מטבע הדברים, אנשים מבוגרים רובם מחוסנים, רוב האוכלוסייה היא מחוסנת, ולכן כ-90% או 85-90% מהמאושפזים אצלנו הם חולים שעברו את החיסון באופן מלא. כן, החיסון לצערי, כמו שמדברים, היעילות שלו מתפוגגת, יש כבר התפרצויות בבתי חולים, חולה אחד מדביק מספר רב של אנשים, זה לא פה ושם, וכמו שדיברנו מקודם, היעילות של החיסון ממש מתפוגגת.